תראה את הסרט. תראה את הסרט. אל תצלם אותי, תאמין. אם תעשה את זה אחרי זה ביוטיוב, אני תוקע אותך. נו, תראה את הסרט. אתה הולך להרוס את המחשב, אני אומר לך, אתה תלחץ משהו שיוצא לי. לא. אתה הולך להפיל פה את כל זה. אז תכבד את הסרט פורנו. חכה שנייה. תראה להם מה אתה הולך לעשות. אלכס, אתה גר שם. נו, מה יש? מה, זה כלום. כאילו שאתה לא רואה את זה כל יום, מה? כאילו שאתה לא רואה את זה כל יום, מה אכפת לך? אתה יכול לחוות את הסרט פורנו הזה? תראה שנייה ואני אחבר. אם תראה 3 שניות? לא, 3... אתה משקר? לא. רק לכבות לך. חכה, תראה 3 שניות ואני באמת עוצר. אני לא יכול. זה כזה מצחיק.